התחלת? כן. הולכים לעשות את הסרטון הזה. נו. הולכים לזרוק וזה אמור להתפוצץ. 3. איזה גאון. רגע, לא סיימנו. אוי, לא, אל תפתח. לא, לא. לא, לא. אימא'לה. פתח! רגע. תקשיבו. לא, תקשיבו, תקשיבו ככה. רותם, תפתח. רותם, תפתח ותברח. תפתח ותברח. איזה דפוק. די, כבר לוקח כולי קולה. שם. טוב, אני רוצה לשים לך. רגע, לא, אני שם את המנטוס. וואי. שים את כל החבילה. וואי, איזה שוגע. רגע, עוד קטע. רגע. אנחנו קצת... יאללה. תברחו, אוקיי? תקשיב, אתה שם ובורח. יודעים מה אנחנו גם הולכים לעשות, כן? להכניס הקורא. אחד. אוקיי, לא אחד, מה? אתה חי בסרט. שמפניה. שפע! איזה דפוק. יוטי! נו, זה לא קרה. הוא ממש לא עושים פה בלאגן. אוקיי, עוד. אוי ויי. שים עוד נטע! כן, נגמר. אוי אוקיי, לא. אוקיי. ברחתי שמפניה. זוזו! בואו! לא, תפתח. וופ! הופ. זרוק, תפציץ את זה. לא, עוד אחד. הופ. עוד 2. אכלי? עוד 2. עוד 1. זרוק! לא! זה אף. זה 2 מטר. 1, 2, 3. 1, 2, 3. אוי ויי. מה קרה? שמעו. what the fuck? קבלו. רותם, אל תפתח. אני מבקש. וואלה, מישהו חושב מה קרה למנטוס? הוא בטח הפך לבן יותר ממה שהוא. כן, טוב, ביי.